ים קיץ יפה בברלין. קיץ 2014. כל הברלינאים יוצאים לשטריך קטן ברחוב הראשי. אבל תראו ישראלים. עוד ישראלים. מלא ישראלים. לא נשארו ישראלים בישראל, כולם פה. טוב, אני רואה הרמה של חבר'ה ישראלים פה על הדשא. ואני דברים כאלה, האמת, די מחבב. אני חושב שבנים, בנות ודברים שבאמצע, ביחד, זה יפה שאתם יודעים, יש אומץ לפעמים קצת להתערבב. החבר'ה שרים שירים ומביטים למעלה. על המסך מראים ענן חמוד עם ירח מסתבן. קינקי, אנחנו חושבים במי להתאהב הלילה. אם כי יהור כזה בימינו, האמת, קצת מעצבן. מתחת לראשי מונחת ירח, ועל בטני סרוגת השרירים והמוצקת צרור טלטלים חמוד מוטל. בלת יוצאות הידיים אל הדרך, ותאמינו לי מסלולן ארוך ומפותל. היי, זה בסדר, זה בסדר, תמשיכו. אנחנו גומרים לשיר ומקשיבים רב קשב. בינינו מתפתחות לחשושיות, ויש הסתננויות בתוך העשב. כי יש פה, תאמינו לי, כל מיני גבשושיות. כיוון שתרדמה עליי נופלת, אין אני מצליח לאתר של מי בדיוק היד הזאת אשר עליי זוחלת. ואת גופי המוצק והחטוב הופכת לפסנתר. וכשאני מקיץ אין איש בדשא, רק קצת קריות קצת רטוב מטל. ותראו, להפתעתי אני רואה פתאום ש אתה צרור טלטלים חמוד עליי מוטל. ומתוכו אליי שוחקות עיניים, ומתוכו אליי מבהיק לו צוואר. אז אני שואל, היי, מה העניינים? והיא בחיוך עונה לי, האמת אחי, שום דבר, ברלין מת, מת. שואל, גם את ישנת? עונה, לאו דווקא, איתך מסתברה. ותשובתה, אותי קצת מביכה. אז אני שואל, אז מה בעצם את עושה כאן? בסרטי הלחשות אני איתך. אני שותק, שפתיים היא נושכת. אני שותק וחוק כבדות ידיי. פתאום היא מסתובבת והולכת, אבל אני הטיפש שותק שם, עוד שותק. נו די.